טוב, שבוע טוב, בעזרת השם, שיהיה גם לא רק כחול המועד הזה, אלא כל מועד ומועד, כל חג וחג, שלנו שמח ולנו תמיד שמחה בלב, בעיקר בלב, בבית, ובעזרת השם שבזכות החג הזה, חג הגאולה, פסח נשמע בשורות טובות, אמן ואמן. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל המצומצם שיש כאן, למשפחת אילאי, הקדוש ברוך הוא ייתן לכם, בעזרת השם, בזכות התורה הזו, חן, חסד, נחת ורחמים, מעתה ועד עולם, אמן. אנחנו בשיעור המשך לשיעור קודם בנושא הזה, על סימני הגאולה, כמו בעלי הבית שפגשו אותי בחוץ, באמת אנשים מיוחדים, בן פורת יוסף, פגשו אותי ובעיקר האישה, יאמר לזכותה, קרנית הצדיקה אמרה, נו מה, משיח כאן, הגאולה פה, נכון, תגיד לי כן, לא נביא ולא בן נביא, אבל יודע להגיד דבר אחד, יש לנו סימנים, יש לנו אותות, יש לנו כתובים שעליהם אנחנו נסמכים, ויש לנו כתובים שאולי לפני 100-200 שנה לא היינו מאמינים שהם כתובים, ורק לפי מה שקוראים, לפי מה שכתוב בהם, אפשר לדעת שאנחנו באלה הימים, ימות משיח, השאלה באמת מתי זה יגיע, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים את, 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 את הרגע, את התאריך, את השעה, שלושה דברים באים בהסך דעת, מובא במסכת סנהדרין, צדיק ח' שהם, אחד מהם זה משיח, הוא בא בהסך הדעת, הוא ברגע אחד בא בלי שאפילו נשים לב, אבל באמת יש לנו סימנים שהיום אנחנו נעבור עליהם, כאן ביחד, בהרכב המצומצם, באמת המיוחד הזה, המרגש הזה, אני מבחינתי, זה ערב מרגש מבחינתי אחרי שבועיים שלא דרשנו בפני רבים, או בכלל בציבור, לבוא ולדרוש, בשבילי זה רגע מיוחד, כי היום אתה רואה שאין כלום, לא נשאר שום דבר. בדרכי לכאן, שתדעו שראיתי דבר שמאוד שמח את לבבי. אני לא שמח שהעולם כל כך השתתק, עד כדי כך, כן? אני מבסוט שיש הרבה פחות עבירות ממה שהיו לפני. יש הרבה יותר שמחה בשמיים מהאור שיש היום הרבה יותר. אבל אני מאוד הייתי שמח שהאור הזה, השמחה הזאת, הפחות עבירות האלה שיש, כמו שאמרתי לבעל הבית, יש הרבה פחות רע בעולם והרבה יותר טוב בעולם, היינו שמחים שזה יישאר ככה. כמובן במתכונת שכולם חוזרים לעבוד ולפרנס את הבית בכבוד ולצאת לאירועים שבקדושה ובתארה. הלוואי שהעולם יחזור להיות עולם שהקדוש ברוך הוא עליו חלם. אבל אם יש דבר באמת ששימח אותי בדרך לכאן, זה שבכל הדרך מהבית ועד לכאן, לא ראיתי תמונה אחת בחוץ של זימה, פריצות, לא ראיתי פרסומת אחת בכל הדרך. לא פרסומת נגד חרדים, ולא פרסומת בעד מחבלים, ולא פרסומת על משקפיים או על כל מיני מוצרים, לא פרסומות על תחתונים ולא על לבנים ולא על בגדי ים, שום דבר. אתה נוסע בכביש, מעט מכוניות, אין שום תמונה, אין שום פרסומת, אין שום דבר שיכול להיות אפילו דומה לעריות, כלום. אתה נוסע והכביש פשוט טהור ונקי לדרך שאתה אליה אמור להגיע. ואתה רואה שברוך השם, הקדוש ברוך הוא, השתיק את העולם. יצאתי כמה דקות בליל הסדר מחוץ לבית. אף בן אדם לא עובר. זבוב, חתולה, כלב לא היה. הקדוש ברוך הוא, כמו שכותבת התורה, הכניס את כולנו לתוך הבית להיסגר ולקרוא את ההגדה. ברוך השם של הקדוש ברוך הוא יש נחת, וזו השאלה עכשיו, למי יש נחת? בזה שיש נחת לקדוש ברוך הוא. לצערי באמת, כמו שאני אומר, אנחנו רואים את הצד הטוב, אני מסתכל על הצד הטוב שבדבר, אבל יש גם צד שעדיין, כמו שאמרתי, לא הייתה לבית, אני לא יודע אם זה רגע הגאולה, אבל ודאי לי שזה תחילתה, זה תחילתו של זמן של ביאת משיח. אם עכשיו לא לומדים מכאן, יבוא משהו הרבה יותר גרוע. תמיד הקדוש ברוך הוא נותן רמז, תמיד הקדוש ברוך הוא נותן סימן, תמיד הקדוש ברוך הוא נותן זעזוע
רגע לפני שהוא סוגר לגמרי. אני אמרתי את זה באחד השיעורים. אישה, רגע לפני שהיא אסורה על בעלה, ונכנס לימים של דמים, יש לה זעזוע בגוף. היא מרגישה, הנה זה בא, הנה זה עומד להגיע, צריכה לפרוש. הקדוש ברוך הוא איפשהו עכשיו נותן זעזוע. תפרשו, תעצרו, חדל. הנה נותן לכם את כל הרמזים בעולם. אני הפכתי את כל העולם. אני סגרתי את כל העולם. עוד מעט נחזור כנראה לאט לאט לשגרה. עוד מעט כנראה זה ייפתח שוב מההתחלה. הכל, אבל בהדרגה. השאלה תשאר בודדה. האם למדנו מזה לקראת הגאולה? כן או לא. האם הבנו מה השם רוצה? האם אני הבנתי מה השם רוצה ממני? מה השם דורש מאמך? האם הבנו? זו השאלה. להגיד אם אנחנו בזמן משיח או לא, אתן לכם את הסימנים שאני מדבר היום, אתם תחליטו. אנחנו שם, לא שם. נתתי 6 סימנים בשיעור בבית שמש, אנחנו ביחד נחליט, אנחנו שם או לא שם. וגם אם זה שם, גם אם המשיח לא יגיע עוד יום יומיים, המשיח בפתח הוא כאן, הוא יגיע. הוא אמור להגיע כל רגע. השאלה, מתי? כל הגמרא הזאת, סנהדרין, מצדיק ו' ועד צדיק ח' ועוד בהמשך, מדברת על סימנים של גאולה, מדברת על דברים שיקרו, ואני אומר לכם, הכל קורה. יש פה גמרא בצדיק ח' ב' לקראת הסוף, דיברנו על זה עכשיו בסוף, עם המשל של תרנגולת והטלף. זה לא השיעור שלנו, אבל אני אומר לכם, אנחנו שם. אנחנו שם, והשאלה, מי יחזיק מעמד ויהיה עם הקדוש ברוך הוא? זו השאלה. אז הגמרא דנה בהמשך של סימני המשיח. תניא רבי נחמיה אומר, דור שבן דוד בא בו, ההזות תרבה. זה הסימן הראשון של הקודש קודשים רבי נחמיה. רבותיי, אני רוצה קודם כל להעביר פה את הנקודה של סימן ראשון. הזות תרבה. שימו לב, לא כתוב הזות פנים, לא כתוב הזה פנים ירבו, כתוב ההזות תרבה. רבי חננאל, העין יוסף, העיון יעקב, ועוד גדולי עולם מפרשים את זה, מה זה ההזות תרבה? ופה אנחנו נבחן את הסימן הזה, האם הוא קיים אצלנו או שעוד לא. אם עוד לא, משיח לא כאן. אבל אם הסימן הזה קיים, סימן של משיח כאן, רק השאלה מתי הוא יתגלה ויושיע ויגאל את כולנו, במהרה בימינו, אמן. מה זה הזות תרבה? אומרים רבותינו, מה זו הזות תרבה? שהזות בעולם תגדל. זאת אומרת, הזות תמיד הייתה. שכתוב את המילה תרבה, סימן שהיא נמצאת. רק אומרים לך, היא תרבה, היא תתרבה, היא תגדל, היא תהיה יותר, יהיה יותר הזות. מה זה הזות? הזות זה יכול להיות גם הזות פנים, גם הזות דקדושה. אתה רואה מה שקורה היום, בוא ניקח את הצד הטוב של זה. יש הזות היום. מה זה הזות תרבה? יש הזות דקדושה. שימו לב, היום בחור יורד למטה מיקי, נמצא באמצע הרחוב, בצומת, בניינים מסביב, מחזיק סידור, ומתחיל לקרוא, מתחיל להתפלל. וכולם עומדים במרפסות והמשתתפים איתו בתפילה. עד שלא בא הרגע הזה של הנגיף הזה, הווירוס הזה, ראית פעם מישהו שיש לו עזות לצאת באמצע הרחוב ולעשות ערבית, שחרית, קריאת שמה, לקבל עול מלכות שמיים? אנשים יוצאים היום עם מגפון וצועקים להם וכולם עונים. וכולם חוזרים, ואתם רואים את כולם בן פורת יוסף, יש להם לא מפחדים לצעוק את שם השם. היום אתם רואים אנשים שבכל הזדמנות מזכירים את שם השם, אומרים את שם השם. יש להם עזות דקדושה, יש להם אומץ, כוח, רצון, יש להם ערעור תשובה, להזכיר את השם של השם. אתה רואה, ראש הממשלה, אין נאום שלו, אין דרשה שלו, שהוא לא מזכיר את שם השם. אתה שומע היום כומר, בישופים, אתה שומע היום ראשי מדינה, נשיאים, מזכירים את שם השם. יש להם עזות דקדושה להזכיר את שם השם.
אתה רואה היום אנשים הכי רחוקים בעולם, אתה רואה היום אפילו זמרים מוציאים היום שירים על אמונה, על הקדוש ברוך הוא, על המצב. פתאום כולם נזכרים שיש השם בעולם. פתאום יש איזושהי עזות מסוימת, אני לא מפחד לקרוא קריאת שמה, אני לא מפחד להניח תפילין, אני לא מפחד, אני פתאום יש לי עזות להגיד את שמו של הקדוש ברוך הוא. ואנחנו נמצאים בתקופה הזו, אנחנו נמצאים בתקופה שאנשים הכי רחוקים פתאום אומרים שמה, יש אלוקים בשמיים, יש השם בעולם, הכופרים הכי גדולים. אבל הגמרא דנה ואומרת לו, בזמן שיבוא משיח, בדור שבן דוד בא בו, תהיה עזות, עזות תרבה. מה זה עזות תרבה? אז בוא נעשה ככה סדר. העזות תרבה זה שאנשים מעזים לעשות דברים שלא העזו לפני. בשום דור ודור, בשום תקופה ותקופה, לא העזו לעשות כמו שמעזים היום. אתה רואה, יושב ראש הממשלה בתוכנית אצל מראיינת, והוא אומר לה, בעזרת השם, והיא אומרת לו, לא, לא בעזרת השם, בעזרת מכון ויצמן. אז הוא אומר לה, גם במכון ויצמן מתפללים ואומרים בעזרת השם. היא אומרת, לא, לא, בית המקדש של היום זה מכון ויצמן. איזה עזות פנים, איזה עזת פנים, ואומרת הגמרא, עז פנים לגיהנם. אתה היום קורא תגובות על אנשים, תגובות על ראש הממשלה, תגובות של מאחלים לו לקבל קורונה. בחיים שלנו לא שמענו על יהודי שככה מאחל ליהודי שלא עשה לו שום דבר רע לחלות באיזה מחלה נוראה. זו עזות פנים. אתה רואה דור של עזות פנים, של ילדות שאתה מתחנן אליהם, אל תפילי. ואמרת לך שאתה, זה מי יטפל לי, זה הפלה שנייה שלי, מה אתה תפיל לי, מה אתה... איזה עזות. באיזה דור ראינו שאישה מסוגלת לרצוח ילד בתוך הבטן? איזה עזות. הקדוש ברוך הוא נתן לך מתנה, גם אם היא באה לא מהקדושה. זו מתנה, לך תדעים, זו האחרונה. לך תדעים מה אמור לצאת משם. אתה מדבר איתה, מתחנן, אני אומר אתך, לא, שתיית, וזה, נא, מה, זה, מה. איזה עזות. לרצוח ילד בתוך הבטן, זה צריך להיות עז. זה להעיז לעשות מה שלא עשו לפני. שלחו לי הרבה אנשים את הכתבה מהעיתון על ההלוואות בריבית, על השוק האפור שהולך וגודל בימים של מצוקה בעם ישראל. אנשים מעיזים לומר מילים שלא נאמרו לפני. זאת אומרת, איזה עזות פנים לתת ליהודי שאין לו מה לאכול, לתת לו הלוואה בריבית, לקרוע לו את הגוף, את הלב, את הנשמה, את הבית. הם לוקחים בתים היום, הם לוקחים נשמות של ילדים. אני מכיר, תבינו, לעזות יש שתי פנים. אבל גם בתוך השתי פנים, קדושה או עזות של רוע, גם לעזות של רוע יש פנים בתוך פנים. זאת אומרת, גם לעזי פנים האלה שאתה רואה אותם היום, יש איזשהו נקודה בפנים של רחמים, של אם הוא רגע יעצור ויחשוב, הוא יפסיק את זה. זאת אומרת, גם לאנשים בעלי עזות, יש רגע אחד של מה השורש שלו. אם אתה נוגע בשורש שלו, אתה מגלה שורש של אדם רחמן. וזה אחד שיכול לעזוב את הכל ברגע. אני מכיר מלווים בריבית, שילבו בריבית, שוויתרו לאנשים על הכספים, רק אמרו, תמחלו לי. והיום אתה רואה אותו חוזר בתשובה, בעל תשובה. זאת אומרת, מה שהוא נהיה מלווה בריבית, זה הסביבה גררה אותו. אבל המהות שלו בתוך תוכו הוא רחמן. גם נשים שהפילו בעבר. אתה רואה את האנשים האלה, הם היו בעלי עזות להגיד, מי אני מפילה, אני קובע תור, נגמר, לא תשכנע אותי. אבל הבפנים שלהם, שהיא מבינה מה זה לעשות הפלה, אני מכיר, אחת הבחירות היום בארץ שמונעות הפלה מילדות, זאת אחת שעשתה 3 הפלות. זאת אומרת, העזות שהייתה לה להפיל, זה לאו דווקא כי עזת פנים מטבעה. כל הדור כזה, נקלטים, מפילים. נקלטים, לא בא לי, לא יכולה, יש לי סיבה, מפילים.
זאת אומרת, אבל שאתה רואה את היהודי שבו, השורש היהודי שבו, הרחמן, הנדוון, הביישן, באות אליי נשים, אמרו לי, עשיתי את כל המי, עשיתי, מה לא עשיתי? באות אליי אחרי השיעורים. אומרת, הרב, מה לא עשיתי? ועד היום יש דברים, כל מה שעשיתי, שאני מתביישת לעשות. ועכשיו אני מגלה, למה התביישתי? למרות מה שעשיתי. נכון, איך שמה שעשיתי אני מתביישת, הייתי עזת פנים. איך הייתי מסוגלת מול אלוקים לעשות את זה? איך הייתי מסוגלת לתת את עצמי? איך הייתי מסוגלת לבייש את עצמי? איך הייתי מסוגלת למחור את הגוף שלי? איך הייתי מסוגלת? איך הייתי מסוגלת שמישהו יהיה איתי? שיתבונן בי, שיבייש אותי, שיבזה אותי, שישחק בי, שיעשה בי משהו, איך הייתי מסוגלת? היא אומרת, נכון, אז שעשיתי את זה, הרגשתי, וואלה, אני אין כמוני. היום אני מבינה שהייתי עזת פנים, אבל זה לא הטבע שלי. הטבע שלי זה תואר. אני מתביישת שמסתכלים עליי. אני מתביישת. זאת אומרת, שאתה רואה שהעזות היא לאו דווקא שורש האדם. יש אנשים עזי פנים שבמהות, בבפנים שלהם, הם רחמנים. רק הסביבה גרמה להם להיות עזי פנים. גרמה להם להעיז לעשות דברים. ושהגמרא אומרת, הזו תרבה, מה זה הזו תרבה? פשוטו. אנחנו היום מעזים לעשות מה שבעבר לא העזנו. כי אתה רואה הרבה עזי פנים שיש להם נשמה טובה, רחמנים. אבל אומרת הגמרא, הזו תרבה. אתה רואה שהרבה יעיזו לעשות מה שלא עשו. הרבה יהיה להם אומץ לעשות דברים שלא יעיזו לעשות. ואתה רואה אנשים היום מעזים, לא מתביישים, לא נשאר להם בושת פנים. רבותיי, תדעו לכם, בכל יהודי יש דבר טוב ויש בו דבר רע. אני לפעמים מדבר עם בחורים שירדו לתרבות רעה, ואני תמיד שואל את ההורים שלהם, איך הוא בשורש? הוא רחמן? הוא טוב, הוא נדוון, איך הלב שלו? אומרים לילד הזה, זה מלאך, זה נשמה שיורד פעם במאה שנה. אז איך הוא ככה נפל? תראו לכם הנפילות, זה רק בגלל שמסביב רואים אחרים מעזים. כשאתה רואה את ההוא מעז, את ההוא עשה, את ההוא עושה, אז הוא נותן לעצמו גם להעיז דברים לעשות. שיום אחד הוא יתעורר ויגיד, איך העזתי לעשות אותם? שהגמרא אומרת, הזו תרבה, היא מתכוונת שהיום מעזים לעשות מה שלא עשו הזקנים ולפנינו. היינו עם רבי אברהם בסיטואציה שבאו לנו זוג, לפני החתונה של אורי. זוג שהעיז לעשות מה שמעטים הזוגות שמסוגלים, או שבכלל רוצים. מטורף. למבוגרים פה, אם אתם מבינים כמה היום הזוגות משוגעים, שהולכים להתארח אצל זוגות אחרים. ועכשיו היא מבינה, אחרי שהם התארחו שם, שהזוג הזה, הם מסורים אחד על השני. כי הם העזו לעשות מה שרק החולי בעולם העז לעשות. והם מסורים אחד על השני. ועכשיו היא בוכה. היא אומרת, לא יודעת למה עשיתי את זה. איך העזתי? איך אני מעז? איך העזתי לחשוב על זה? איך העזתי לקחת אותה לשם? איך העזתי לראות את זה? איך העזתי לשמוע את זה? זה מה שהגמרא אומרת. היום אנחנו נמצאים, אתם תשפטו. אם זה מתאים להיום או לא. היום מעזים מה שלעולם לא העזו. אני מדבר עם ילדים שהוא רואה את אבא שלו בוכה. הוא רואה את אבא שלו בוכה. ואני אומר, צדיק, תגיד לי את האמת. הוא כבר גדול. הוא כבר אבא בעצמו. היית חוזר על זה היום? אתה יודע מה הוא אומר לי? רבנו, אני לא מאמין איך התחצבתי לאבא שלי. אני לא מאמין איך העזתי לענות לו או להלבין את פניו. זה לא אני. אני יושב עם אנשים שהלוו בריבית. אני אומר לו, תגיד, היית מלווה היום בריבית? הוא אומר, רבנו, אני, שיחתכו לי את הידיים. לא הייתי מלווה היום שקל בריבית. ואתה רואה אותו היום, יש לו מפעל של חסד. יש לו עמותה של חסד. יש לו ארגון של חסד. למה? הוא אומר לך, זה לא הייתי אני. זה הייתה העזות שהסביבה נתנה לי להעיז להיות כמוהם. סתכל רון קובי, איזה עזות, איזה מילים קשות הוא אמר, שאף אחד לפניו לא העז.
סבא שלו מסכן בשמיים, בקבר, מתגלגל, נשרף. איך נכד שלי מסוגל להגיד דברים כאלה? ואתה פתאום רואה אותו, אחד שהוא אז פנים, אתה פתאום רואה אותו בסרטון שמתפלל את זה שהוא קילל. הוא מתפלל על אותו אחד שרע לו הוא ייחל. זאת אומרת, אתה רואה דור של הרבה הזאת, אביגדור ליברמן. הוא אמר, אני קראתי מה כתבו על החרדים, והייתי בהלם משקראתי את הדברים. לא האמנתי שככה עליהם מדברים. עכשיו, הוא שוכח לרגע שמה שהוא אמר, מה שהוא עז, אף אחד לפניו לא עז. אבל אתה רואה שבכל בן אדם שמעיז, יש איזה משהו בתוך הלב, בתוך הנשמה, בתוך הנפש שלו, שהוא לא כזה. הגמרא פה באה ומה אומרת? שבדור שבן דוד בא בו, העזות תרבה. אנשים יעיזו, אנשים יהיו עם עזות, אנשים יעשו דברים שלא עשו לפני, אנשים לא יהיה להם חשבון למה שהם עושים. תורה בן אדם שהוא המהות שלו, השורש שלו, זה רשע, זה עז, זה יש לו עזות שאתה לא יודע מאיפה היא נולדה. לתת הלוואה בריבית למשפחה ענייה? לתת הלוואה בריבית למשפחה נזקקת עם ילדים רעבים ולהגיד אם לא יהיה לו כסף אנחנו ניקח לו... איזה מילים, איזה עזות. אני מכיר אנשים מלווים בריבית, הכניסו 200 ספרי תורה, כל הספרים האלה עם דם על הספר. למה? כי הם הכניסו להם 200 ספרי תורה, אבל הם הרסו 200 בתים, לקחו 200 בתים, משכו 200 בנים, יקלו, הם לקחו את הבתים של האנשים, גרמו לילדים להיות עניים ומללים, ואתה פתאום רואה אותו נותן צדקה, נותן חסד, נותן זה, לך תן אלף, לך תן שוברים. אתה גרמת ש-400, 500, 600 ילדים יזדקקו לשוברים כל החיים. אנשים היום מעזים לעשות דברים שלא עשו אבות שלנו, הזקנים. יש לי שאלה אליכם. אנחנו בדור הזה של עזות תרבה לדעתכם? יש עזות היום שלא הייתה לפני? העזות מתרבה? יש עזות? יש עזות. מה אתה אומר, מיקי? אנחנו בדור הזה? יש עזות? יש עזות גדולה. משתי הכיוונים. הבן יהוידע, הבן איש חיים אבי. ככה, במפורש. משתי הכיוונים. אבל יש עזות גדולה? יש עזות גדולה. מישהו פעם יכל להסתכל על אבא שלומי? מישהו פעם יכל להסתכל על אבא שלו בעיניים? היום אומר לו, שטוק, שטוק, מה אתה מבין? מה שכחת איפה? מה אתה מי? אתה שטוק, העזות מתרבה. עכשיו, זה לא בטוח שהילד הוא בתוך תוכו עז פנים כזה. לא בטוח שהילד הוא עז פנים. לא בטוח שהילד הוא עז. אבל הסביבה, החברה, מה שהוא רואה, מה שהוא ראה, גרמה לו להיות עז, להרבות בעזות. מה כתוב? עזות תרבה. פתאום אתה רואה שהיא מתרבה. הילד הוא לא כזה, אבל הוא נהיה כזה. אתם יודעים כמה בבית סוהר יושבים? אחרי שהם דקרו, ואתה רואה אותו יושב ואומר לך, אני לא כזה. אני לא הייתי מסוגל לפגוע בזבוב רבנו, בזבוב, בזבוב. אני הייתי רואה נמלה, מרים אותה, שם אותה בצד. מה קרה שהוא ככה נהיה פתאום אז, זכזיק סכין ונחן? מה קרה? הסביבה שיבשה אותו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? השתיק את כל הסביבה. אין פרסומות בדרך. אין כמעט מה לראות, הכל שידור חוזר, אין סרטים חדשים, אין סדרות חדשות, מה שיש זה הכל, האח הגדול מסכנים נגמר להם גם, ששם זה בית שלם של הזה פנים, של עזות שלא מתרבה, עזות מוחלטת. הברקס הזה חייב להגיע, רבנו. הברקס הזה, הפסק זמן הזה, כמו שאומר הרב שלי, איך אמר הרב שלי? אמר, אתה רוצה לשמוע, לפני השיעור הזה דיברתי איתו. אומר, אתה רוצה לשמוע עוד דבר על מה שאתה, רציתי לשאול אותו, מה יש לו לחדש לי על זה? אז הוא אומר, העזות שהיום רבנים מדברים עליהם, או רבנים מדברים על רבנים, או אנשים מדברים על חוזרים בתשובה, על בעלי תשובה, העזות הזאת לעולם לא הייתה קיימת. ושהייתה קיימת, הקדוש ברוך הוא באותו רגע מחק את הכל. איזה עזות. איזה עזות מפרקים היום אנשים ש...
בעלי תשובה, חוזרים בתשובה, מחזירים בתשובה, פרקים אותם. איזה עזות. מי יעז פעם? מי יעז פעם לדבר על אדם שחזר בתשובה? מי יעז פעם לדבר על מישהו שמחזיר בתשובה? מי יעז לדבר פעם? איפה זה היה קיים? המשיב נפש אחת בישראל, כאילו השיב, כאילו החזיר את כל העולם לשלמותו. כאילו השיב את כל, כאילו עשה נחת, כתוב, המשיב נפש בישראל. אפילו השיב נפשו לקדוש ברוך הוא. גרם נחת למי שאמר והיה עולם. איך אתה מעז לדבר על בן אדם שמחזיר בתשובה? איך אתה מעז לפתוח את הפה שלך על מי שמשיב אנשים בתשובה? אף פעם לא יעזנו. מה זה פעם? מישהו היה מדבר על מישהו שמחזיר בתשובה, על איזה, מה זה? זה היה בלגן שלם. זה לא, לא היה מה זה, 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 זה. היום, אתה רואה אנשים, סרטונים, כותבים, שוברים במקלדת אנשים אחרים. איזה עזות. איך מאזין. זה מה שאף פעם לא העזו לעשות. היום, בשלוף. זהו, סתם, מעלה את עצמו על סרטון, עושה לעצמו, איך זה נקרא בה, זהו, מעז, עושה. אין לו, אין לו אלוהים. אין לו בכלל מצפון. לא מעניין אותו מה עומד מאחורי, מה, לא משנה, הוא, זהו. אז. פעם לא העזו לעשות דבר כזה. היום מעזים. פעם אישה הייתה מעיזה חס ושלום לצאת החוצה, לא בלבוש צנוע. פעם היה דבר כזה, חברים. פעם היה בכלל דבר כזה, למה לא היו כמעט הפלות פעם? למה? כי הם היו נשואים בקדושה ובטהרה, מקיימים פריאה ורבייה, מביאים ילדים בקדושה ובטהרה, עושים מה שצריך. היום לא, היום אבא דתי אומר לבת שלו, תפילי, למה? בושה. בושה להפיל יותר מבושה לרצוח? הבושה כבר נעשתה. עכשיו גם לרצוח? הרצחת וגם ירשת? אתה רואה אנשים עם כיפות מעזים להתנהג בצורה שרבותינו לא הסכימו לעצמם עם כובע קסקט, לא יודעת אם הוא דתי או לא דתי, הוא לא העיז. הם עם כיפה, עם פירות, עם זקן, הוא מעז לעשות מה שאף בן אדם לא מעז לעשות. אנחנו נמצאים בדור של עזות תרבה. וזה הנושא של השיעור שלנו היום. אחד משש הסימנים הבאים, שככה אומרת הגמרא, בצדיק זין עמוד א', תניא רבי נחמיה אומר, בדור, דור שבן דוד בא בו, העזות תרבה. יש עזות. פעם מאזנו לדבר לאבא לא יפה. פעם מאזנו לעשות מה שעושים היום. יכול להיות שאותם עזים, הנשמה שלהם באמת נשמה טובה. רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים. אבל בדור הזה, הגמרא אומרת שדור שבן דוד בא בו, כמעט כולם מעזים. הוא מעיז לעשות. הוא מעיז לפתוח את הפה. הוא מעיז לתמוך בהפלות. הוא מעיז לקלל רבנים, לגדף, לחרף. היא מעיזה לצאת החוצה בלבוש חשוף, חצוף. תראה כמה בנות באות אליי, שדיברנו על זה עכשיו בחוץ, רבנו. באות אליי אומרות לי, הרב, אני מסיים את השיעור איתך עכשיו. ואני מפה הולכת להחליף בגדים, הולכת לעבוד עד הבוקר. זה דברים שפעם לא העזו. ואתה רואה את הנשמה שלה, זה נשמה של בת ישראל קודש. זאת אומרת, גם בנפילות הכי הכי גדולות שלנו, צריך לדעת מה השורש של האדם. הגמרא דנה שאנחנו פשוט מרבים להעז. אנחנו מעזים הרבה יותר, כמעט כולנו, כמעט כולם היום. והעזות תגדל ותתרבה. בכל דור ודור העיזו. אבל אתה ראית שזה לא כמו הדור שלנו.
בדור שלנו, היום כמעט כולם מעזים לעשות, להגיד, לראות, להשפיל, לבזות, לרמוס, לדרוס, להכאיב. מי יעז פעם לפגוע באבא ואמא? היום אין אחד שלא עבר את זה. בין ילד לאבא, בין אבא לילדים. מי יעז? אישה פעם עזה להרים את העיניים על גבר אחר ולא בעלה? היום הם העזות. היום רוצות שוויון. אם מותר לך, מותר גם לי. זה הזאת שלא הייתה. חצי דור היום מכור לישון של גרס. תורף, בנות, בנים, ילדים, בחורים צעירים. בן 14, מאשן לך ירוק. נהיה לי גנן. הוא חושב שהוא עכשיו גוזם דשא. והוא גם יש לו ציון לירוק שהוא קנה. מי היה פעם העז? מי היה פעם העז? דלתות היו פתוחים פעם אצל כל השכנים. היום נעולים עם מפתחות, עם סורגים, עם מצלמות. ועדיין פורצים כמעזים. כי יש עזות שלא הייתה לפני. הגמרא לא דנה עכשיו שאנחנו חס שלום, אם עשינו משהו רע, אנחנו עזי פנים. לא. כי גם על רחב מובא מה היא הייתה ומה היא נהייתה. גם על ריש לקיש מובא כמה אז היה. בכמה הזאת השתמש לשבור שיניים למי שהתפרנס, לפרוץ, לגנוב, לשדוד. אבל בסוף אתה רואה כל דף גמרא, ריש לקיש שמה, ריש לקיש שמה, ריש לקיש. נכון, העזו. אבל שבו וחזרו. הגמרא לא אומרת שפעם לא העזו. הגמרא לא אומרת שמי שמעיז הוא אדם רע. הגמרא אומרת שהתעוזה, ההזות, הלהעיז, ביום שיבוא משיח, בזמן שיבוא משיח, היא תתרבה. כמעט כל אחד מאיתנו יעיז לעשות מה? שלא עשו קודמנו. ואנחנו בדור של מעזים. איך אתה שומע היום בחוץ? איך הוא מעיז לעשות לי את זה? מה זה איך הוא מעיז? זה הדור הזה. כולם מעזים. איך הוא מעיז לדבר עליי? כן, כולם היום מדברים אחד על השני. איך הוא מעיז לענות לי? כולם היום מעזים. ילדים להורים. כולם. כמעט כולם. וזה הדור. תקנו אותי אם אני טועה, אולי אני קצת שומע דברים שונים ממכם. אבל אם אתם שואלים אותי, הסימן הזה, זה סימן שמשיח כבר כאן. כי כולנו מעזים. העזות תרבה. אני רוצה להגיד לכם שהיום לא רק שמעזים. הגמרא דנה בהמשך ואומרת שבדור שבן דוד בא בו, העזות שמעזים, לרוב הם אלה שהם עזים. פעם שהיו מעזים, הם לא באמת היו עזים. היה להם אלוקים. היום רוב המעזים מעזים ואין להם אלוקים. לקלל כל היום באינטרנט, לרמוס אנשים כל יום, לא לרחם, להלוות לאחיך, להלשין על השכן שלך, להוציא שמועות על המתחרה שלך, להשפיל את זה שעומד מולך. הם כולם מעזים לעשות את זה בקלות. אתה רואה שזה מתרבה בכל מקום ומקום. בכל מקום ומקום. אתה רואה אנשים שיש להם עזות לעשות את זה. וזה הזמן להתעורר. זה הזמן להבין שגם אם העזנו, אנחנו מפסיקים. גם אם העזנו, לדעת שאנחנו עם יהודי,
אנחנו לא כמו אחרים. העזנו להתחצף להורים. העזנו לעשות הפלות. אבל מסיבה אחת, כי לא ידענו מה איסורים, מה החוקים, מה הציוויים והגבלות. היום זה הזמן של כולם אחרי השיעור הזה, מיקי, לדעת דבר אחד. נכון שהעזנו, אבל להוריד את העזות. לא להעיז יותר. עד היום אני העזתי, כי לא ידעתי. היום אני יודע, לכן יותר אני לא מעז לעשות. עכשיו אנשים, משפחת אליי, קודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על ההזמנה לשיעור כאן הערב. אני באופן אישי, החזרתם לי את החיות שלי, לנפש שלי. כי להיות בבית זה לא קל. ולהיות בבית וללמוד בלי ללמד זה הרבה יותר לא קל. וללמוד דברים מתוקים כאלה ולא להעביר אותם הלאה זה קשה מאוד. אז אני רוצה להגיד לכם, כמו יתר המזמינים שלנו עד היום ובכלל, שנכון, אמנם אין בית כנסת ואין יותר את המאות אנשים ואלפים בכל יום ויום, אבל הקדוש ברוך הוא שהביא לנו את המתנה הזו שאי אפשר לעצור אותנו מללמוד ולמד תורה. והגית בו אלף לילה ולילה. אי אפשר בלי תורה. התורה הזאת מחיה, משנה אותנו, נותנת לנו חיים. ולהעיז, לעצור את העזות של החיים. אולי עכשיו אחרי השיעור הזה, אמנם כמו שאמרתי, אין פה מאות אנשים, אבל בלייב צופים בנו מאות ואלפים, בזכות המשפחה, ההורים, הזוג, שהזמינו אותנו לכאן, שיש פה מערך שלם של חוץ מני עוד ארבעה אנשים, מיקי, כל אחד מגיע מרכב ממקום אחר, אברהם מראשון, אילן מגן יבנה, שלומי מחריש, אני מחדרה, זה ארבעה מכוניות שמגיעים פה, מיקי הוא מהאזור שלכם כאן ככה, אז הוא קלאב, ואנחנו מגיעים כל אחד מאזור אחר עם רכב, אחד מגיע, תראו עם איזה צוות של מחשוב לשידור בלייב, השני שהוא מתעסק בצילום, השלישי בכל המדיה, כל אחד ואחד עם התפקיד שלו במערך הזה, אני מודה לכם, עד שדווקא בימים כאלה אתם נרתמתם באמת לתרום לדבר הזה, לעשות למען הדבר הזה, שעם ישראל ימשיך לשמוע תורה, להתחזק בדברי תורה, ובעיקר להיות אדם. רבותינו אומרים, לכל דבר יש רבים. חולצה יש חולצות. מצלמה זה מצלמות. יד זה ידיים. לכל דבר תמצא רבים. אבל המילה אדם אין רבים. אין אדמת, אין אדמים, אין אדמות. אדם הוא בן אדם. למה שתדע? הכל בראתי שתיים, הכל בראתי ברבים. אבל כל אדם הוא בן אדם. כי לקדוש ברוך הוא חשוב כל אדם בפני עצמו. ואם יש אדם אחד בעולם שיתחזק מהשיעור הזה, כמו שאומר הרבי הקדוש, הקודש הקודשים, מקומרנה, תגיד תודה שירדת לעולם. תגיד תודה שירדת לעולם. שבזכות השיעור הזה, מי שעכשיו בא תגיד, איך העזתי? איך העזתי להפיל? איך העזתי להתלבש לא צנוע? איך העזתי שמישהו יראה את הגוף שלי? איך העזתי שמישהו יראה את האיברים שלי? איך העזתי שמישהו מחר יעבור ברחוב ויסמן באצבע? זאת פעם הייתה איתי. זאת פעם הייתה שלי. איך העזתי לגרום למישהו להגיד את זה? איך העזתי לעשות מעשה שכזה? איך העזתי להסתכל על מה שאסור? איך העזתי לשמוע את מי שאסור? איך העזתי לדבר, לרמוס? איך העזתי? אם מישהו עכשיו הבית מתוך האלפים שרואים, ועוד אלפים שזה יעלה בשידור חוזר וערוך עם כל ההקדשות וכדומה, אם מישהו עכשיו הבית יישב ויראה את זה, ויגיד לעצמו, הנה, אני מתוך אלה שהוזכרו בדור האחרון, העזות ירבה, אני מתוכם. העזתי לכתוב על מישהו מילה. העזתי לתת בריבית.
העזתי לעשות כל מה שהיום, יש עוד הרבה דוגמאות. איך העזתי למכור בגדים לא צנועים? איך העזתי לפרסם דברים שילדים מהם נגנבים? איך העזתי מלא דברים שהעזתי, שבזכות הנגיף הזה היום הכל נעצר כמעט. אין פרסומים. למה? כי היום דבר אחד מוכר. בתי מרקחת, פארם ומוצרי מזון. ואף אחד לא צריך לפרסם את זה. למה? היום המקולות שכבר לא שכחו מה זה למכור ולעבוד, היום המקולות היום, כל היום מוכרים. השאלה היא אחרי השיעור הזה, שאלה אחת. אתם מבינים שאנחנו בדור של מייזים? אנחנו מסכימים שאנחנו בדור של מה שמייזים היום לא העזנו לפני? לא העזו אבותינו לפני? מסכימים איתי? ואתם מסכימים שאם אנחנו נעצור את עצמנו ונגיד, כל אחד לעצמו, רונן, העזת עד היום. אני העזתי עד היום. מהיום אני יותר לא מעז, או אני מעז פחות. אתם מבינים שלפי רבותינו ראשונים ואחרונים, והרבי הקדוש מקומרנה, מי שהזמין את השיעור הזה לכאן, מי שאחרי זה שאני מפסיק להעז מהיום, ואני יותר מעז למען השם, אתם מבינים שבשביל זה היה שווה לרדת לעולם? אם הבנתם את זה טוב, אם לא, אנחנו נדבר על זה בהמשך, כמה זכות הרבים גדולה. אז לכל המערך הזה שנמצא כאן, ואתם נתרמתם לזה, ואתם ארגנתם את זה, ותרמתם את זה, זכות זאת תעמוד לכם, ששתי הילדים שלכם יעזו פנים רק בקדושה. שיראו אתכם שותפים של אלוקים. שיעשו לכם כבוד אלוקי, כי מגיע לכם. כי באמת אתם באמת בן פרט יוסף, בעלי תשובה אמיתיים, שהשם ייתן לכם שפע גדול, בקדושה ובטהרה, ברוחני ובגשמי גם יחד, שהשיעור הזה כולו הוא לעילוי נשמת אסתר בת קלינה. היום זה יום ההזכרה שלה, תהיה נשמתה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. אנחנו בעזרת השם, יש לנו ראשון ושני עוד שתי שיעורים, ואחרי החג, ובעזרת השם, מיום רביעי בערב אנחנו חוזרים למתכונת שיעורים בלייב, מה שלא היה כמעט שבועיים. אז אני באמת אומר לכם, אני באמת מבחינתי זה שהחיינו, וממש הגיענו לזמן הזה שאי אפשר בלי תורה. אי אפשר ללמוד דברים כאלה מתוקים שכבר כתובים לפני 2000 שנה, ולא להעביר אותם לציבור הרחב. ובזכותכם זכינו להעביר את זה כאן, גם בשידור ישיר וגם בחוזר שיעלה. אז אני מקרב לב, אני באופן אישי, להבדיל מאנשים שרוצים שלא נלמד תורה. אנחנו להבדיל אלפי הבדלות, אנחנו זוכים היום במוצאי שבת, מבדילים בין טוב ורע, בין ישראל לעמים. אנחנו היום מבדילים בין אלה שלא רוצים שנלמד ונלמד, לבין כמוכם שבזכותכם אפשר ללמד את מה שלמדנו. אז אני מודה לכם באופן אישי, אותי באופן אישי שימחתם את לבבי. אני חייב לכם את היום הזה, את החיים שלי, רק על זה שבזכותכם אני יכול להביא את המערך הזה ולהעביר שיעור תורה לכל עם ישראל. אז אני באופן אישי רוצה להגיד לכם תודה רבה. ולאלה שמזמינים הבית, מי שרוצה להזמין שיעורים ב-050-63-222-63 להזמנה עכשיו, אפשר עד שעה 11 להשיג את החבר'ה בארגון שעובדים יומם ולילה. גם בזמן הזה שכולם יוצאים לחל"ת, אצלנו עובדים נון-סטופ. ועובדים הרבה יותר, הרבה הרבה יותר. אז ברוך השם זכינו, באמת. כן, כל מי שנשאר. שמה? אוקיי, אז זכיתם שיש כמות צפיות C. ומי שרוצה לדעת מתי יוצא, כמו היום בבזק פתאום יצא לייב, מי שרוצה להיות מעודכן ראשון, פשוט שילחץ על הסאב האדום ביוטיוב ועל הפעמון, והוא יקבל התראה ראשון. מי שרוצה להיות מעודכן דרך ערוץ טלגרם שלנו 050-63-222-63, לרשום צרפו אותי, יצרפו אתכם. אני מודה לכולכם שבעזרת השם, משפחת הילה היקרה, שמארגני השיעור, יצחק בן פנינה וקלנית בת אסתר, דוד ואליהו בני קלנית ושחר, מי זה הבנים? אז אני רוצה לברך פה את הבית הזה, שהבנים, שתמיד תעזו בקדושה. שתמיד תהיו הזה דקדושה. שלא תתביישו.
בלהכריז, לצעוק את מי שאמר, את שמו של השם שמי שאמר והיה עולם. שנתבייש לעבור עבירה ולא מצוות חס שלום, כן. אריאל בן נטלי, שהשם ירפא אותו מהמחלה הארורה, אמן ואמן. קהל קדוש, משפחה קדושה. גם את ורד. את מי? ורד בת אליזה גם מהמחלה. השם ירפא אותה רפואה וחיים, וכל עם ישראל, הקדוש ברוך הוא יושיע מכל הרע הזה. ושנזכה לראות משיח במהרה בימינו. אמן ואמן, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.